אנחנו כולנו מלכות, תסתובבו זקופות קומה, ושאתם מלכות, אם שכחת אז נפל לך כתר. אנחנו שולטים בחשיבה שלנו, בהתנהלות שלנו. כל פעם שאני אומרת על עצמי מילים לא טובות, דברים לא טובים, אני שמה איקס, ואני גם מחבקת את עצמי על הדרך, וגם בעצם אומרת סליחה על עצמי. אם אני דואגת, לא לדאוג יום שלם, להקציב לזה זמן, 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, אוקיי, עכשיו אני דואגת, סוגרת את הבסטה ומפסיקה לדאוג. כי אני לא יכולה, אני פשוט אשתגע עם המחשבות הטורדניות האלה כל הזמן. לדבר לעצמנו בצורה חיובית. המון פעמים, אוי, שכחתי את הגז דולק, אוי, הכביסה נשארה במכונה ואני הלכתי להרצאה. המון נזיפה ומילים קשות לעצמנו. לעצור, לדבר לעצמנו יפה. אנחנו כולנו מלכות, תסתובבו זקופות קומה, ושאתם מלכות, אם שכחת אז נפל לך כתר. בלי שום חרדות בפנקס או בטלפון בממו, ל2-3 דקות ולסגור את הבסטה. לא להיות עם זה כל הזמן, זה מאוד שואב, זה מאוד מרוקן את האנרגיה. לומר תודה. אנחנו אומרות תודה על דברים גדולים וקטנים. כמובן שאם זכיתי בלוטו, כמובן שהאוטו שלי חדש ודנדש, סבבה. אבל גם באתי היום, ומה זה יהיה חמודה? סדרה לנו כיבוד, אז תודה רבה. והיא דאגה לנו גם לירקות בריאים וגם לגבינה טובה וקרקרים שיהיה לנו נעים ונחמד. זה לא מובן מאליו, היא לא הייתה חייבת. אז כל הזמן ללכת בהכרת תודה. קמתי בבוקר, לא סתם ביהדות אומרים מודה אני בבוקר. קמתי בבוקר, לא מובן מאליו. יש לי חברות, יש לי רכב שעומד לי מחכה לי מתחת לבית. הגעתי בשלום, גם כן לא מובן מאליו בתקופה האחרונה במדינתנו הקטנטנה. כל הדברים האלה להגיד תודה, תודה, תודה.